שלום לכולם. בעזרת השם השבוע אנחנו נקרא פרשת זכור. פרשת זכור, יש מחלוקת הפוסקים האם היא מדאורייתא או מדרבנן. האם חייבים בקריאת פרשת זכור מן התורה או שזה רק עניין של דרבנן. להלכה נקטו הפוסקים שרוב רובם של הפוסקים נוקטים שזה מן התורה, לכל הפחות זה ספק מן התורה. לכן יש לנו כמה וכמה כללים לגבי פרשת זכור. דבר ראשון, שצריך מאוד מאוד להקפיד, להשתדל לבוא ולשמוע קריאת פרשת זכור. זה לא כמו שאר קריאת התורה במשך השנה, שזה חובת הציבור. ואז, אם זה חובת הציבור, אם אדם הפסיד איזשהו חלק בקריאה, זה לא כל כך נורא, כי למעשה זה רק חובת הציבור. אבל לפרשת זכור זה חובה על כל יחיד ויחיד לזכור מעשה עמלק, לזכור את מה שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו, מיד המלך שהוא רצה לקרר את הקדרה, רצה לקרר את האמבטי, ואז מילא אנחנו צריכים למחות את זרעו של המלך, למחות את זכר המלך. למעשה, בגלל שזה עניין של מצוות דאורייתא, לכן בדרך כלל אנחנו נותנים את המצווה הזאת של זכור, נותנים את זה לאדם החשוב ביותר בקהילה, החשוב ביותר הכוונה מבחינה תורנית, לא מבחינת המעמד, אלא מבחינת מי שיותר תלמיד חכם, מי שיותר צדיק, מי שיותר יכול להוציא ידי חובה, הוא זה הראוי להיות זה שעולה לפרשת זכור. לפרשת זכור, כאשר השליח ציבור קורא בתורה, לפני שהוא קורא, מעורר את האנשים לשים לב, לכוון לברכות, גם שמברך לפני, גם שמברך אחרי, גם בשעת קריאת התורה עצמה, השליח ציבור צריך לדקדק בקריאה עצמה, להשתדל, אפילו שבשאר השנה, הוא לא מדקדק על קוצו של יוד, בקריאת פרשת זכור, צריך מאוד מאוד להקפיד על העניין הזה, לקרוא את הקריאה עם כל הדקדוקים, עם כל הטעמים. ישנם קהילות שנוהגים אפילו לקרוא בכמה נוסחים, בנוסח אשכנזי, בנוסח ספרדי, בנוסח תימני, כדומה, כדי לצאת ידי חובת כולם. לא צריך את זה, מספיק לקרוא כל אחד כפי הנוסח שבו הוא רגיל, לא צריך לעשות סימפוזיון של כל מיני נוסחים, אבל לפחות את הנוסח שאנחנו קוראים, לקרוא אותו כראוי, כדין, כפי הדקדוקים והטעמים שקיבלנו מרבותינו. לכן צריך אדם, דבר ראשון, לצאת ידי חובה, לעורר את הציבור להוציא ידי חובה, ולקרוא בקריאה בטעמים כמו שצריך. בשעה שאנחנו קוראים את הקריאה בתורה, לפני כן כדאי לומר את לשם ייחוד שמופיע בספר כף החיים, כף החיים מביא איזשהו לשם ייחוד בשם שער הכוונות, כדאי לומר אותו לפני שאנחנו אומרים את פרשת זכור, מכיוון שהלשם ייחוד הזה הוא למעשה, הוא גורם הכוונה. גם אם לא כיוונתי באותו רגע, כשאמרתי לשם ייחוד, יצאתי ידי חובה של הכוונה, ובוודאי אני אמרתי בפה שאני מכוון, אז מילא זה יצאתי ידי חובה. בכל מקרה, כוונת הלב היא גם מצוינת, שאדם יכוון בליבו, לזכור מעשה עמלק ולמחות את זכר עמלק. הרב בן ישחי כותב שכדאי וראוי שאדם ביום חול כותב על הנעל, על סוליית הנעל, יכתוב עמלק וילך עם הנעל וידרוך על העמלק כל היום. הדריסה שהוא דורס על העמלק והמחיקה שנמחקת לו הנעל, זה גורם את מצוות דאורייתא של מחיית עמלק. אנחנו רואים כמה זה חשוב העניין הזה של מחיית עמלק. גם כן, נשים למעשה, יש מחלוקת הפוסקים, האם חייבות בקריאת פרשת זכור או לא. מחלוקת הפוסקים להלכה, מרן הרב עובדיה נוקט, שראוי שנשים יבואו לשמוע פרשת זכור. מה שורש המחלוקת? נחלקו הפוסקים, האם אישה שהיא לא בת מלחמה, האם היא בכלל מצווה לשמוע על קריאת פרשת זכור? הרי אנחנו כגברים מחויבים לצאת למלחמה, להחריד את זכר עמלק. לכן אנחנו צריכים לשמוע פרשת זכור כדי לצאת למלחמה, אבל האישה היא לא מצווה לצאת למלחמה. אז אם כן, אולי היא בכלל לא מצווה על שמירת פרשת זכור, או שנגיד, לא, שהאישה היא כן מצווה על שמירת פרשת זכור, כי האישה הזאת היא גם כן חלק מכלל ישראל, שאם היא יערה לידה מקרה שהיא תראה עמלקי, היא מחויבת להרוג אותו. אם כן, האם האישה הזאת תשמע פרשת זכור או לא? התשובה היא שלהלכה אנחנו נוקטים שלכתחילה ראוי שאישה כן תשמע פרשת זכור.
כדאי שאישה תשמע פרשת זכור. בכל אופן, אדם שעכשיו אין לו ספר תורה, אם הוא נמצא במקום בשמירה וכדומה, נמצא מעבר לנהר, מעבר לים, אין לו ספר תורה לקריאת פרשת זכור, יקרא בשבת הזאת, יקרא מתוך החומש פרשת זכור, ובעזרת השם, כשיגיע למקום בחודש אלול, אנחנו קוראים פרשת כי תצא, יבקש מהחזן שקורא פרשת זכור, שם יקרא במקומו, זה הספר תורה הזה במקומו, פרשת כי תצא, שם יבקש מהחזן שיוציא אותו ידי חובה בקריאת פרשת זכור, כי זה למעשה, הוא חייב לשמוע לכל הפחות פעם בשנה. למצוות מחיית המלאק, זה לא מצווה שהזמן גרמה, זה לא תלוי בזמן. למעשה המצווה הזאת היא מצווה תמידית. כל מתי שאתה רוצה, אתה יכול לקיים את המצווה הזאת, אתה לא מחויב לקיים אותה דווקא עכשיו. רק תקנו את זה על הזמן הזה. ולמה תקנו את זה על הזמן הזה? בגלל שהמן היה מזרע המלאק, לכן תקנו את זה על הזמן הזה. אבל למעשה, זה לא נתקן דווקא על הזמן הזה. אלא אדם יכול לקיים את מצוות פרשת זכור מתי שהוא רוצה. לכן אם הוא לא הספיק השבוע הזה, בפרשת כי תצא, יבקש מהחזן שיוציא אותו ידי חובה בקריאת פרשת זכור.